האיומים המסוכנים ביותר לישראל, צה"ל חושף מערכת שליטה להגנה מפני טילים לא קונבנציונליים. שוב, אמיר בר שלום. יממה אחרי ההתבטאות המדהיגה מוושינגטון בדבר פגיעה אפשרית של איראן בישראל, עורך פיקוד העורף תרגיל התגוננות מפני נשק לא קונבנציונלי. התרגיל אמנם נקבע לפני שנה, אבל הוא בהחלט יכול להיות אקטואלי, ולא רק באשר לאיום האיראני, אלא גם ובעיקר הסורי. כל מג"ד בפיקוד העורף צריך לדעת להתמודד עם הסוג איום הזה ולהפעיל את כל הכוחות שיש בפיקוד העורף. זה לא חשוב אם זה מג"ד חילוץ או זה מג"ד הבא. בשניהם צריך להיות ציוד מתאים וכל האמצעים, ויש לנו את זה. בתרגיל הזה נוסתה מערכת בקרה חדשה לפיקוד ושליטה על הכוחות. כל מפקד פלוגה נושא עמו מחשב נייד שעליו נמצאת כל תמונת האירוע. הנה כך למשל נראית פגיעה של טיל קימי. המפקד מצייר על המחשב את צירי הפינוי, ואת התמונה הזאת מקבלים כל הכוחות בשטח ובמפקדות. בעזרת המערכת אפשר לראות את כל הכוחות שרלוונטיים לטיפול באירוע, את השכונה שנפגעה, וגם את כל התהליך עצמו, מרגע פגיעת הטיל עד תיאור השטח ופינוי האוכלוסייה או טיפול בה. בפיקוד העורף מדברים על קפיצת מדרגה. המערכת הזאת מחוברת גם למרכז השליטה של חיל האוויר, כך שעוד לפני נפילת הטיל, הכוחות כבר ידעו את מקום הפגיעה המשוער בדיוק של עשרות מטרים. הכל כמובן בתקווה שהתסריט הזה שאת ניצניו ראינו במלחמת לבנון לא יתממש. שני ענייני רווחה איתנו. בצפון הארץ דרוש בדחיפות